דוקטור עמל ג'מאל, נצטרף אלינו. אוקיי. עמל הוא מרצה. עמל הוא, דוקטור ג'מאל, מרצה בכיר בחוג למדעי המדינה וראש התוכנית לתקשורת פוליטית למנהלים באוניברסיטת תל אביב. התמחותו המחקרית היא בתחום התיאוריה והתקשורת הפוליטית. הוא עוסק באופן השוואתי בתופעות פוליטיות ודמוקרטיה, לאומיות, אזרחות, חברה אזרחית, תנועות חברתיות ומיעוטים ילידים. דוקטור ג'מאל פרסם מאמרים בספרים רבים, הספר האחרון שלו בנושאים שהזכרנו, פורסם לפני כשנה, בין יתר תפקידיו ופעילויותיו, דוקטור ג'מאל מנהל מרכז איילה, מאיית את זה נכון, או שאתה תתקן אותי אם צריך, מרכז תקשורת לחברה הערבית פלסטינית בישראל, הפועל לקידום ופיתוח התקשורת לחברה הערבית פלסטינית ולדמוקרטיזציה של מדיניות התקשורת בישראל. הכותרת ההרצאה של דוקטור ג'מאל היא ממשלתנות וניהול מרחבי התמרון של החברה האזרחית בישראל. אני חושב שאם המילה לא מובנת לכם, אז דוקטור ג'מאל יסביר לנו אותה, ואני חושב שהדברים במידה זו או אחרת יאתגרו חלק מהתפיסות שאלון הציג, בין אם באופן ישיר ובין אם באופן מוחלט. תודה. ערב טוב, תודה על ההזמנה. בחודש האחרון, נדמה לי, זו פעם שנייה שאני מופיע מלון, אז אני שמח להיות כאן, ואני אקח את הדברים למקום אחר לגמרי, כפי שאתם יכולים לתאר לעצמכם. אני לא בא מהממסד, אני לא בא מהמדינה, אני לא מייצג רשות פורמלית שאמורה לפקח על התחום הזה. אני דווקא בא מתחום תיאוריה ביקורתית וחברה אזרחית, ולכן ההתייחסות שלי תהיה כמעט הצד השני, לא הייתי אומר ניגוד, לא הייתי אומר אנטיתזה, אבל הצד השני של מה שנאמר עד כה, כי לדעתי האופן שבו הדברים הוצגו, והם מאוד מקצועיים, הם חלק מהבעייתיות שאני אנסה להפנות אליה תשומת הלב. ובוודאי אני מסכים עם אלון שהמדינה איננה יחידה אחת, המדינה היא משהו מורכב, היא משהו מסועף, יש ניגודים פנימיים בתוך המדינה, אבל בכל זאת, למדינה יש מדיניות בדרך כלל, ואת המדיניות הזאת צריך לנסות להבין ולקלוט ולראות באמצעות מה שנאמר עד כה על מנת לחלץ מבין השורות באמת מהן הכוונות הטובות, כן, במרכאות או לא במרכאות של המדינה, כפי שאתם יודעים, הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות, אז ככה צריך לקחת את זה בחשבון. גם, המושג ממשלתנות הוא תרגום של המושג governmentality. והוא מושג שאני לא המצאתי, הוא מושג שכבר שמיש בספרות המקצועית מאז שנות ה-70, ויש לו משמעות, בשפה האנגלית יש לו משמעות קצת שונה מהתרגום העברי. התרגום העברי היה יפה מאוד של חבר שישב בהרצאה שלי שהיינו בבן ליר לפני כמה שבועות, והוא קלט את המושג, תרגם אותו מיד לעברית ואני משתמש בו, הוא התיר לי להשתמש בו, אבל הוא כבר טומן בחובו את השילוב בין ממשל לבין שליטה, ולדעתי אפילו האופן שבו הורכב המושג ממשלתנות כבר אומר הרבה מעבר למשמעות של ממשל. כמובן, אינני מערער על תפקידו של ממשל לשלוט. לדעתי, אם היינו בהקשר אחר, בהרצאה אחרת, הייתי כמובן יוצא נגד גם מה שנקרא היום משילות, מושג המשילות, אבל אני לא בתיאוריה פוליטית, אז אני לא ארחיב בסוגיה הזאת. ואין ספק שלממשל, תפקידו של ממשל זה לשלוט. אבל הדבר שאני רוצה להפנות אליו תשומת לב זה המנטליות של השליטה. והמושג באנגלית אומר את זה. Governmentality, יש בו שילוב בין government ומנטליטי. מנטליות של שליטה. כן, הרוח השליטה, האופן שבו השליטה מתבצעת. ולדעתי, זה בעצם לב-ליבה של הטענה שלי שתכף אני אפרט, והיא באה לביטוי במבנה שראיתם. הכל מסודר, הכל יפה, הכל מאורגן. עכשיו, אני לא בא בטענות לאלון, בוודאי, זה תפקידו. אין ספק, ולא טענה אישית ולא טענה פורמלית כנגד אדם או כנגד מוסד, אבל עצם האופן שבו הדברים אמורים להתארגן, כבר טומן בחובו, כמובן, טענות מסוימות. ואני אגיד את זה בגלל הקונטקסט, משום שלדעתי המדינה
מופתעת מאוד מארגוני החברה האזרחית. מופתעת מאוד, לפחות מחלק מארגוני החברה האזרחית. היא מופתעת וגם מאוכזבת, ולכן מגיבה בצורות מסוימות, כאשר, אגב, אני אגיד את זה שוב, בגלל בפאת כבודו של אלון, אני אומר זה מלכאות, המדינה היא לא אלון בחר, כן? המדינה היא הרבה מעבר לאלון בחר. היא בעיקר הריבון, והריבון בהקשר הזה זה יותר הכנסת, זה יותר הממשלה, זה יותר כוחות פוליטיים שבאים לידי ביטוי, ולדעתי אנחנו נמצאים בעידן שבו המדינה גילתה שחברה אזרחית חורגת ממה שהיא יעדה לה לאורך ההיסטוריה, ולא ניתן להתעלם מהממדים ההיסטוריים של התפתחות של ארגוני החברה האזרחית, וזאת הטענה המרכזית שלי. המדינה מנסה להגיב להתפתחות שקרתה מתחת לאפה, בלי פיקוח מלא, והגיעה למקומות שבהם המדינה לא ממש מרוצה ממה שהיא רואה. הקצה של העניין הזה הוא דוח גולדסטון והטענות נגד ארגוני זכויות אדם. אבל זה רק הקצה. אגב, זה לא הכל, משום שישנו אספקט אחר, זה אספקט הפוליטי אולי, אספקט זכות האדם. יש אספקט של מתן שירותים, שהוא לא פחות חשוב, והוא נמצא באותו מקום, שבו המדינה תופסת ארגוני החברה האזרחית באופן היסטורי, כמי שאמורים לספק שירותים שהיא מוותרת עליהם, או לא יכולה לספק אותם, או לא נוח לה לספק אותם. ועדיף שמישהו אחר יספק אותם. שני הדברים האלה משתלבים אחד בשני. שני האספקטים האלה לדעתי משתלבים אחד בשני, וראוי לקחת את זה בחשבון, ראוי לשים לזה לב, ולדעתי זה מאוד מאוד חשוב לשלבם ביחד, משום שיש לזה זרוע פוליטי ויש לזה זרוע כלכלי, ושניהם משתלבים ביחד לפי הניתוח שאני מציג בפניכם. אבל עוד הערה תיאורטית לפניכם, כי חשוב מאוד לדעת מהם המושגים שאנחנו משתמשים בהם על מנת להעלות את הטענות האלה. תראו, כשאנחנו מדברים על מערכת יחסים בין מדינה לבין חברה אזרחית, אנחנו מדברים על שדה פוליטי, ואנחנו מדברים על שדה עוצמתי, של עוצמה, של יחסי כוח. ובהקשר הזה, העוצמה יש לה שני ביטויים לפחות. יש בה ביטוי של כפייה, ויש לה ביטוי של משמוע. כן? עכשיו, כפייה ברורה לנו. השפה שהשתמש באלון לאורך הדרך, יש בה הרבה מן הממדים של כפייה שבאה לביטוי בפיקוח, בפירוק, במסמכים כאלה ואחרים ששבאים לביטוי בניהול, ברגולציה, באכיפה וכן הלאה וכן הלאה. והם מביאים לביטוי את הצד הכוחני של המדינה, משום שיש ביכולתה לכפות. אבל לדעתי ישנו אספקט לא פחות חשוב, במיוחד במדינות דמוקרטיות, והוא לא פחות אפקטיבי ואיננו פחות חשוב מבחינת השימוש בו מצידה של מדינה, במיוחד בגלל שהוא מוציא אותה שלמה עם עצמה, או שלמה עם דימויה כפי שהוא מוצג לפחות כלפי חוץ. ואני מדבר על דמוקרטיות שמציגות את עצמן כמדינות דמוקרטיות, כמדינות פתוחות, כמדינות ליברליות, וחשוב להן לשמור על הדימוי הזה, אבל בה בעת חשוב להן לא להפסיד ולו קמצוץ אחד של שליטה בפיקוח על מה שקורה במרחבן, מכל מיני בחינות. ולכן המושג המשמוע, יש בו שני היבטים חשובים. משמוע, יש בו ממשמעת כמובן, ובאמת צריך משמעת, לפי הנוהל והנוהלים שראינו, צריך משמעת מאוד רבה מצידן של ארגוני החברה האזרחית, בוודאי מצידה של המדינה. אבל המדינה כופה את זה לעצמה, משום שככה תופסת עצמה כארגון ממשמע, ממושמע לעצמו ולתפיסת הניהול שלו. אבל יש פה גם אספקט נוסף, לא רק המשמעת, אלא גם המשמעות. כן? משמוע ממשמעות. זאת אומרת, קביעת המשמעות של אופייה של המדינה, של אופיו של הטוב הציבורי, של אופייה של החברה האזרחית. והשילוב בין משמעת למשמעות, לדעתי מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה. ואם אני אומר שאחד הממדים החשובים של עוצמתה של המדינה כלפי חברה אזרחית זה המשמוע, אגב לא רק כלפי חברה אזרחית, כלפי החברה בכלל, אבל חברה אזרחית כאוונגרד של החברה,
אז השילוב בין משמעת למשמעות הופך להיות מאוד, מאוד חשוב ומורכב. והעוצמה בהקשר הזה לא תמיד באה לביטוי באופן שמנוגד לאינטרסים של המשלטים. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים כפייה, בדרך כלל כאילו המדינה כופה משהו שעומד בניגוד לאינטרסים או לרצון או לרצונות של הנשלטים, או שאלה שנכפה עליהם, נכפית עליהם השליטה. לא על זה אני מדבר, לדעתי יותר חשוב בהתבוננות שלנו על מערכת היחסים בין מדינה לבין חברה אזרחית, להסתכל על סוג אחר של עוצמה, וזו עוצמה שבאה לביטוי כשירות, כמתן שירות לנשלטים. והשפה ששמענו קודם היא כזאת, הדברים נעשים בשם האינטרס הציבורי. מי הציבור? זה אנחנו. כן? זאת אומרת, הדברים נעשים למעננו. על מנת שנדע, על מנת שנוכל להיכנס לאתר ולראות, על מנת שנוכל לפקח, על מנת שנקבל מידע, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, הדברים נעשים לטובת הציבור, ובהקשר הזה, מתן שירותים הוא חשוב כאמצעי ניהול וכאמצעי שליטה מרכזית בהקשר שאנחנו מדברים עליו. וכמובן, בכך קונה לה המדינה אחיזה בתודעתו של הציבור שהיא משרתת אותו. וברגע שהיא משרתת אותו, זאת אומרת, יש לה זכות גם לפקח על ארגונים שפועלים בשמו, ולכן האמצעים שלה זה ניהול, זה רגולציה, זה אכיפה, זה דיווח, והדברים האלה מבטאים את הטוב הציבורי. וחשוב לקחת את זה בחשבון, שמושג הטוב הציבורי הוא המושג שבעצם הוא הרוח הגבית של פעילותה של המדינה, וזה מה שהיא מגלה כלפי חוץ. אבל בהקשר הזה חשוב שהמשולש לא תם, או מערכת הקשרים בין מדינה לבין חברה אזרחית איננו נשלם, אלא אם כן אנחנו לוקחים בחשבון משולש מערכת יחסים בין מדינה, חברה אזרחית ושוק. וחשוב לקחת את הדבר הזה בחשבון. היסטורית, אגב, היסטורית, כשאנחנו מתבוננים היסטורית על מערכת היחסים בין ארגוני החברה האזרחית לבין המדינה, ארגוני החברה האזרחית שכונו על ידי אנליסטים כאלה ואחרים, על ידי אנשי אקדמיה כאלה ואחרים, מרכזי משנה, מי שמכיר את הכתיבה בתחום הזה, תרמו והיו חלק מהמאמץ הלאומי, היו חלק מרכזי מהמאמץ הלאומי, והם תרמו להקמת המדינה בתרום המדינה, וככה גם פעלו בשנות ה-50 וה-60 מול המדינה. זאת אומרת, הם היו חלק אינטגרלי של המאמץ הלאומי להקים את המדינה, לתמוך במדינה, לפעול במסגרת המדינה וכן הלאה. וכשאורי בן אליעזר כותב על החברה האזרחית בישראל וטוען שאין חברה אזרחית בישראל, הטענה שלו קשורה לכך שחברה אזרחית אמורה להיות קצת אוטונומית ומשחררת מהאינטרסים הלאומיים של המדינה, והיא מעבר למדינה. נכון שהיא פועלת בתוך הריבונות של המדינה, אבל היא אוטונומית מרצונה של המדינה, היא לא באה למלא חלל שהמדינה משאירה, אלא לשקף אינטרסים של הציבור עצמו באופן וולונטרי. עכשיו, הפעילות הזאת לאורך ההיסטוריה שבה ארגוני חברה אזרחית תרמו למאמץ הלאומי, הלכו והשתנו עם הזמן. אבל החשוב יותר לדעתי, שכללי המשחק של המדינה השתנו לאורך הדרך. ואת זה צריך לקחת בחשבון. זאת אומרת, אם המדינה לקחה כמובן מאליו את תרומתם של ארגוני החברה האזרחית לחוסנה, לפעילותה, לקיומה, המדינה עצמה שינתה את כללי המשחק בדרך, ואני לא מתכוון אך ורק לחקיקת חוק העמותות בתחילת שנות ה-80. לא רק זה, כמובן זה ביטוי רגולטיבי, ביטוי חוקי לשינוי כללי המשחק. בהקשר הזה נדבר על שני מישורים חשובים. מישור אחד זה המישור הפוליטי-מדיני, ובהקשר הזה אנחנו יכולים לדבר על, תסתכלו על שנות ה-80 הלאה אני מדבר, על סוג של פיצול ברצונה של המדינה. מצד אחד יש ליברליזציה, תהליך ליברליזציה מאוד משמעותי, ולא ניתן לביטול, במישורים שונים, בעיקר במישור הכלכלי, אבל גם במישור הפוליטי, וכמובן התרבות השלטונית שהכניס בית המשפט העליון מאמצע שנות ה-80 הלאה
לדעתי מאוד חשוב בהקשר הזה, זאת אומרת, המדינה עוברת תהליך ליברליזציה, ולכן מרחבי התמרון הפוליטי, מרחבי הפעילות של חברה אזרחית, הפכו להיות יותר גדולים, יותר רחבים, זאת אומרת, מרחבי התמרון הפכו לכאלה שנקבעים בין היתר על ידי ארגוני החברה האזרחית עצמם, והם מוגדרים על ידם. אבל הפיצול נובע מכך שבה בעת, כאשר המדינה עוברת תהליך ליברליזציה, החברה והמדינה עוברים תהליך של, אני קורא לו הלאמה. הלאמה, זאת אומרת שישנה הליכה לכיוון חברה אזרחית, כתוצאה מסיבות מבניות יותר אזוריות של הקונפליקט הישראלי-פלסטיני, הישראלי-ערבי בכלל וכן הלאה, יש נסיגה בחזרה לחברה, לסוג של חברה מגויסת. סוג של חברה מגויסת, יותר לאומית, ההשתלטות של הימין או התחזקות כוחו של הימין, כאשר אני אומר ימין, אני מדבר על ימין חברתי, אני מדבר על ימין פוליטי, אני מדבר על ימין מדיני, אני מדבר על ימין ערכי וכן הלאה, זה הולך ומתחזק בעת בעונה אחת. זאת אומרת, כלכלה יותר ליברלית או ניו-ליברלית, וכמובן מצד שני יותר ויותר ערכים לאומיים עם כל מה שמשתמע מכך, וההשלכות של כך באות לידי ביטוי בחקיקה שמחפשת לרתום את ארגוני החברה האזרחית לפרויקט הלאומי מחדש. ברגע שמרחבי התמרון של ארגוני החברה האזרחית הופכים להיות, בגלל הליברליזציה הופכים להיות רחבים מדי, וארגוני זכויות האדם הופכים להיות מאוד בולטים בהקשר הזה, יש ניסיון של המדינה לרתום את ארגוני החברה האזרחית האלה מחדש, או לנסות להגביל את מרחבי התמרון שלהם, או לקבוע גבולות חדשים. וכמובן ההתנגשויות במרכאות או לא במרכאות שהיו בשנים האחרונות הם חלק אינטגרלי של העניין הזה, המתקפות על ארגונים כאלה ואחרים וכן הלאה, לדעתי הוא חלק מהעניין הזה. אבל אי אפשר להבין את זה בלי להסתכל על המישור השני, ויש פה סינרגיה מאוד מאוד מושלמת בין שני המישורים. המישור השני הוא המישור הכלכלי, וכשאנחנו מסתכלים שוב היסטורית, יש מעבר של המדינה מכלכלה יותר קורפורטיסטית, יותר מדינת רווחה של נתינת שירותים למדינה יותר ניו-ליברלית, ונסיגה מאוד משמעותית ממתן שירותים כאלה ואחרים. וגם בהקשר הזה ארגוני החברה האזרחית מצופים למלא את החלל, או לקחו לעצמם את החירות למלא את החלל בצורה קורפורטיסטית, בצורה לא קורפורטיסטית, זה כבר שאלה מעבר להרצאה הזאת, אבל אין ספק שבגלל הנסיגה של מדינת רווחה, יותר ויותר עוני, יותר ויותר נצרכים, יותר פחות ופחות שירותים, בכל מיני תחומים, ארגוני החברה האזרחית התחילו להיכנס לתמונה, אם זה בחינוך, ויש המון ארגוני חברה האזרחית שמנסים להתערב בתחום החינוך, אם זה בבריאות, אם זה בתשתיות, בכל תחום שאתם יכולים לתאר לעצמכם. כמובן שבתחומים האלה למדינה היה נוח. למדינה היה נוח שארגוני חברה אזרחית נותנים שירותים בתחום הזה, ולכן נוצרת כאן סכיזופרניה מאוד מאוד בעייתית. מצד אחד יש ליברליזציה, מצד שני יש הלאמה, יש נסיגה של מדינת רווחה ויש עניין למדינה שמישהו אחר ימלא את החלל, וכמובן ליברליזציה כלכלית מצד אחד, עם פוליטיזציה לאומית ושיח לאומי הולך ומתחזק, או שיח ימני הייתי אומר, שיח יותר אתנו-לאומי אפילו, שמנסה להגביל את משמעות הריבונות, מנסה להגביל את מרחבי, את משמעות הדמוקרטיה, דיבור על דמוקרטיה מתגוננת בפני מה ובשם מי וכן הלאה, כל זה הולך ונסגר. הסתירה הזאת, המתח הזה, יש לו השלכות מאוד משמעותיות, ואני כמובן אמנה כמה, דבר שמצביע על הבעייתיות שאני מדבר עליה. השלכה אחת זה הפלת האחריות החברתית, אחריות חברתית מאוד גדולה על ארגוני חברה אזרחית בעת שמדובר על מתן שירותים. זאת אומרת, חלק מהאחריות, חלק מהנטל בעצם נופל על ארגוני חברה אזרחית, כהשתקפות של נסיגת מדינת רווחה, כהשתקפות של תהליכי הפרטה, וכמובן הצד השני של המטבע זה פערי השכר שהולכים וגדלים במדינה,
זאת אומרת, התבססותה של אליטה או של שכבות אוכלוסייה, עשירונים עליונים, בעלי הכנסות מאוד מאוד גבוהות, שיש להם חוזקה על המדינה מול שכבות הולכות וגדלות של אנשים שנמצאים במעמד הביניים שהולך ונשחק ומעמדות נמוכים שנסמכים על מתן שירותים של חברה אזרחית. דבר שני, זה מתן הגבלות פוליטיות על מרחבי התמרון הפוליטי, בעיקר, כפי שאמרתי, ארגוני חברה אזרחית, אבל לא רק ארגוני חברה אזרחית, אלא, ארגוני זכויות אדם, אלא גם ארגונים שהם מעבר לזכויות אדם, מגבלות על התמרון. וכשאנחנו מסתכלים על, ויש לי פה פרק שלם בספר, על השינויים, על ההצעות חוק לשינוי חוק העמותות, ונדמה לי שמה שהוצע קודם יכלול חלק מההצעות האלה, אין ספק מצביע על הרצון לתחום. עכשיו, לתחום לא רק במובן החקתי, זה מה שאני מנסה להגיד, אלא בתחום המנהלי, הניהולי, בתחום הפיקוחי, בתחום הרגולטיבי, וזה כלי שהוא סוג של מפלט, בשם היעילות, מפלט מפגיעה בדימוי הדמוקרטי, בדימוי הליברלי. לדעתי, וזה חשוב. עוד כמה השלכות, אני אעשה את זה באמת בקצרה. זה מחייב הסתכלות עסקית, זו ברוח הכלכלה הניאו-ליברלית. ארגוני חברה אזרחית, בגלל שתי סיבות, מתחילות לפעול כמו חברות קורפורטיביות, כמו חברות. אחד, בגלל המדינה, שפותחת פתח, כחלק מתהליך ההפרטה, פותחת פתח לפעילות עסקית, ואנחנו צריכים כעמותות להתנהל כמו עסקים, אחד, אבל סיבה נוספת זה שהמדינה היא בעצמה חלק אינטגרלי של המגבלות המוטלות על גיוסי כספים לחו"ל, מקורות חיצוניים. זאת אומרת, המדינה יוצרת את הסתירה הפנימית שצריך לקחת בחשבון, ובכך היא בעצם מקעקעת את העמידות הכלכלית של הארגונים, מפקחת עליהם מצד שני באופן רגולטיבי, ובכך כמובן מרוקנת אותם מעוצמתם הפוליטית, מעוצמתם החברתית, מרוחם כחברה אזרחית בעצם, ולדעתי זה מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה. הניגוד בין הניגוד המבני, במילים אחרות, בגלל שאני רוצה לקצר, הניגוד המבני, הפתרון איננו בלחיצת כפתור, הבעיה איננה ברצון טוב של איש כזה או אחר. לדעתי המתח הזה הוא מבני בגלל התהליכים שדיברת עליהם, וכמובן הוא מבני בין תפיסת ויכוח ולשמוע של המדינה לבין רוח וולונטרית, חופשית, ביקורתית, שבעצם מאפיינת את החברה האזרחית, משום שכשאנחנו מסתכלים היסטורית על צמיחת הרעיון של חברה האזרחית, הרעיון של החברה האזרחית מדבר על אוטונומיה, על וולונטריות, על רוח חופשית, על רצון הציבור, ובהקשר הזה, החברה האזרחית, מבחינה ערכית לפחות, כן? לא מבחינה היסטורית, אבל מבחינה ערכית, בפילוסופיה הדמוקרטית, קודמת למדינה. ערכית, כן? מבחינה ערכית היא קודמת למדינה, ומשום שהיא מייצגת את רצון הציבור, והכלי למימוש רצון הציבור, או הכלי לתרגום רצון הציבור לטוב ציבורי, הוא המדינה. מה עושה המדינה? המדינה בשם הטוב הציבורי בעצם גודעת את העץ שישב עליו הרצון הציבורי. ולכן אני מדבר על סתירה מהותית. ברגע שיש מתח בין הרצון הציבורי לבין האינטרס הציבורי, כאשר המייצג האולטימטיבי של האינטרס הציבורי זה המדינה בשם הריבונות, במיוחד במדינה כמו מדינת ישראל, אז אנחנו בבעיה מאוד רצינית, מאוד קשה, לא פשוטה, וכמובן פתרונה מחייב רוח אחרת לגמרי מהרוח שנושבת גם מהכנסת וגם ממשרד רשם העמותות, ואני מקווה שאלון בחר מקשיב טוב לדברים האלה. תודה רבה. אנחנו ניקח כמה התייחסויות, שאלות, הערות, אנא בקצרה, כי שני אנשים פה, אנחנו על גבול הזמן שלהם. בבקשה, גברתי, הרמת יד, בבקשה. אוקיי, שמי מיכל דדון, אני מנהלת עבודה למען העדר בחיפה.
אנחנו בהחלט יש לנו מבצעים, זה רק בסוגריים, מבצעי חנוכה, מכירת נרות וחנוכיות אור לעיוור, דבר חושך לגרש. אנחנו גם משתדלים להזכיר חדרים, זאת אומרת, אנחנו משתמשים בכל האמצעים לטובת הפעילות. יש לי רק שאלה מאוד מאוד עקרונית, אני התחלתי לפני הרבה שנים, אני די דינוזאור כבר, ואני התחלתי, בזמנו היה לי חלום שכל כספים או משהו של תרומות, אנחנו נוכל לעשות מהם קרן לימים רעים. ואני לא צריכה להגיד למר בחר בדיוק את הבעיה בין יש לנו טיפ עלי יותר פעם באיזה שנה, שנתיים, אנחנו לא יכולים להגיש, אנחנו צריכים תוכנית הבראה, לעומת שנים קשות שבואו נגיד ששם יש קצת גירעונות, ושוב אנחנו נמצאים. ואיך רשם העמותות בא, אני במילה אחת עוד רוצה לומר שמאוד מאוד חבל שהמשרד לא מסתכל על נושא של ההוצאות. מה זאת אומרת? אם ההוצאות קיימות, הפעילות קיימת, מדוע לא מסתכלים על הנתון הזה במקום להסתכל על ההכנסות ועל אי היציבות בחלק הזה? תודה. תודה. שאלה מופנית אליך. עוד שאלה. כאילו, הרוח הפוזיטיבית שלנו, אני אוכל להבין את הנושא של כן לאפשר למלכר או לאקר להקים עסק. הנחה... אני אשמין את השאלה. תקום, תזיק את עצמך, נשמע. אוקיי, קוראים לי בקר, אני מלכר אגרת הגליל. נקום. בקר יעלה עוד מעט לבמה, כך שאלה. טוב, אני קוראים לי בקר, אני מלכר אגרת הגליל. ההנחה שלאפשר לאלכר להקים עסק היא הנחה שהוא יכניס עוד הכנסות. מה קורה שהעסק מפסיד? מה קורה? שהעסק הזה מפסיד ויש, כמו נגיד, הפסידים גדולים. איך משרד מבקר, רשם עמותות יכול לתמודד עם זה? בבקשה. בבקשה. אני אתחיל רגע מהשנייה דווקא, אז לא אשתה את המשפט הראשונה. אני אגיד קודם במשפט את הכללי. אני חושב שמה שאמרתי קודם, אם הצלחתי להעביר את המסר, אם לא הצלחתי אז משהו עשיתי משהו לא נכון, אני אתקן אתכם בפעם הבאה, אבל אני מנסה להעביר את המסר שרשות התאגידים היום וגם רשם העמותות בטוחה, מנסים ומצליחים גם לאט לאט, הממשלה זה ספינה כבדה, לא מסובבים ספינות כבדות מהר מדי כי אז טובים. אנחנו משתדלים לחשוב מחוץ לקופסה, אנחנו משתדלים לעשות את הדברים נכון, לא כי אסור, לא כי זה כתוב, לא כי מישהו פעם אמר, אלא איך לעשות את זה הכי נכון. אם הצלחתי להעביר את המסר הזה, עכשיו אני אגיע לפרטים קצת. לגבי פעילות עסקית, שוב, בוודאי שפעילות עסקית יש בה גם סכנה. ולכן בין היתר, אחרי שאתה תקרא את המסמך, אחרי שהתייחסנו גם לזה, כמו שההשקעות של ארגונים צריכות להיות השקעות סולידיות, ואם אנחנו בדוחות הכספיים מגלים השקעות שהן לגמרי ספקולטיביות, זה מבחינתנו סימפטום להתנהלות בעייתית של הארגון, שמי שמהמר על הכספים, לצורך העניין, שניתנו לו כדי לקדם מטרות מסוימות, הוא לא מתנהל באופן תקין. למי שהקים עסק בסיכון גבוה, אנחנו לא נאשר לו את זה, אני מניח, אם הוא התייעץ איתנו קודם, ואם הוא לא התייעץ ואחר כך יקרה, אז אין ספק שזה סימפטום להתנהלות לא נכונה ולא זהירה, ויהיו לזה השלכות על מי שעשה את זה. עכשיו תבינו, יש גם הנושא של האחריות אישית של חברי ועד ודברים אחרים, לא נכנס לזה פה בכלל. מי שמנהל ארגון יש לו אחריות, גם אישית לפעמים, ואחד הדברים שהוא צריך לעשות, זה לעשות החלטות מושכלות, להעביר את זה לאישור הגורמים המוסמכים בעמותה ועד במקומות מסוימים גם אספה כללית, אתם תראו גם איך התייחסנו לזה, כדי שהדברים יהיה להם תבלמים ואיזונים ושלא יעשו לצורך העניין, בשפה הכי יבמית, שלא עשו שטויות. זה לא אומר שאחרי שכל המנגנונים האלה יופעלו, בטוח העסק ירוויח. אם זה היה ככה, אז כולם רק היינו מקימים עסקים כל היום, נכון? אבל... לא ספק, העסקים צריכים להיות מוקמים בזהירות, עם תוכנית עסקית מאוד ברורה, עם הבנה איך עושים את זה ואיך זה לא משפיע באופן דרמטי ולא מסכן את חיי ופעילות העמותה השוטפת. אתם תראו את זה שם, אנחנו ניסינו לתת את הקריטריונים כדי שזה יהיה אופשר, ואנחנו נעשה את זה צעד צעד יחד עם הארגונים לצורך העניין. זאת אומרת, אנחנו נראה ונלווה את זה כדי לוודא שזה בסדר, שזה תורם באמת את התרומה, ושזה לא מייצר נזק גדול אחורה. אני אחבר את זה לשאלה לגבי הנושא של הגירעונות והעודפים. אז זה באמת נושא, שוב, זה אחד מהדברים שבהם אנחנו כל הזמן מתחבטים איך לעשות את הדברים נכון, ומצד שני, גם לאפשר וגם לא לתת לדברים
להגיע בסוף לקריסה באישורן. אז בוא נגיד, אם נלך היסטורית, אז היסטורית שוב, יצירה של עודפים גדולים מדי, היא בעייתית מהמקום, קראו לזה תוכנית הבראה, אני אמרנו, לא קוראים לזה תוכנית הבראה, אנחנו רואים בזה ליקויים בהתנהלות, או הערות לגבי התנהלות, ואנחנו מבקשים לתקן איפה שצריך. היסטורית שוב, כשנוצרו עודפים גדולים מדי, זה אומר בעצם, בוא אני אפשט את זה מבחינת התנהלות של חוק העמותות, זה אומר אתה קיבלת משאבים מגורמים כדי לקדם איזשהם מטרות, ואתה לא מקדם אותם. אתה לוקח את הכסף הזה, שם אותו בצד, ואתה אומר, אני, זה כסף שישמש אותי בעתיד למשהו. או אם יהיה לי קשה, או אם יהיה לי שנה בלי תרומות. עכשיו, זה נכון שארגון חכם שמתנהל, חושב גם על מקרים, על שנים יותר קשות או על זמנים יותר קשים, ולכן ברור שצריך תמיד להשאיר גם רזרבות. אבל הפער הזה בין רזרבות של ארגון חכם שמשאיר לעצמו אמצעי קיום במידה ומשהו בתוכניות שלו ישתבש, או יהיו איזה הוצאות חריגות, בין זה לבין להשאיר הרבה מאוד כסף בצד, אתה אומר, תקור את איזה קרן או כל דבר אחר, מעבר לאיזשהו מינון מסוים, זה כבר בעצם עובר להיות אי קידום מטרות העמותה ואי שימוש בכסף שקיבלת מהציבור, מתורמים, מהממשלה, מכל גורם אחר, למטרות שלשמם ניתן לך. ופה אנחנו צריכים למצוא את האיזון העדין הזה. אתה יכול לסמן לנו באחוזים? תראה, אז אני אומר שוב, אני לא רוצה להגיד היסטורית. כי היסטורית זה היה נתנו תמיד היקף של מחזור של שנה או משהו כזה, אבל זה, אני לא אוהב, אני אף פעם לא אוהב בחינה לגמרי מתמטית לא תלוית הקשר. ולכן גם בהרבה דברים אחרים אנחנו לא קובעים מסמרות או משהו שאם עברת בשקל משהו, אז אתה לא תקבל, ואם זה פחות זה בסדר. זה אותו דבר נוגע גם לגבי הוצאות הנהלה וכלליות, אוקיי? שהחשב הכללי שם זה, יש אחוז וזה על השקל, ואם חרשת באגורה, אתה לא תקבל את הקצבה. ואצלנו, זה מבחינתנו סימפטום לזה שאנחנו רוצים לבדוק את זה ולראות אם זה בסדר, אוקיי? ואם אתה תנמק וזה ותראה למה זה ככה, זה בסדר, יכול להיות, אוקיי? אז גם העניין הזה, כל מקרה לגופו. ולכן היום הטיפול בנושא הזה הוא בתחום החטיבות ולא באיזה יחידה נפרדת או מחלקה נפרדת שרואה רק מספרים ואומרת אם זה עבר את ה-X אז אני כותב לך תוכנית הבראה שולח לך את זה, אתה אפילו לא מבין מאיפה זה הגיע לך. היום זה בתוך תחום הפעילות של החטיבות. כשיש משהו, כשיש מאחוריו איזושהי מטרה מסוימת טובה וחכמה, אז צריך לפנות ולבקש ולהגיד, ואז גם זה יטופל באופן אישי. זאת אומרת, אני יודע, אני יכול לחשוב על כל מיני דברים, למשל גוף שרוצה לבנות בניין, אוקיי? ויש לו הוצאות עתידיות שהן פרוסות לאורך זמן, הוא צריך להשאיר לזה רזרבות או להכין תוכנית עסקית שאומרת אני צריך איקס שקלים בעוד חצי שנה ועוד מיליון בעוד שנתיים אוקיי, נותן את זה רק כדוגמה. אז אנחנו כמובן נבדוק את כל מקרה לגופו וניתן את התשובה ספציפית לעניין הזה, כולל שמירת עודפים. לא כתפיסת עולם, כי בתפיסת העולם הכסף שמגיע צריך לעבור ולטפל וצריך לעבור להיות משומש לצורכי קידום מטרות העמותה, והכסף שלשמו הוא הגיע. אני מקווה שנתתי תשובה, אבל אני אומר, בעניין הזה אל תהססו לפנות. זאת אומרת, תבינו שגם אנחנו נמצאים במקום אחר, אל תסתכלו 10 שנים אחורה, תסתכלו על איפה אנחנו היום. יש לכם משהו שאתם חושבים שאתם רוצים לעשות, תפנו, תגידו שאתם רוצים, תגידו למה. אם זה בסדר, זה עובד לרשות החוק וזה הגיוני, אתם תקבלו אישור לדבר. ולא תקבלו תוכנית הבראה אחר כך אוטומטית, כי חרגתם בשקל, בסדר? אז תפנו ותשאלו, ואני מציע בעניין הזה שוב, זה מעמיס עלינו עבודה וזה עבודה ברוכה. מתלבטים, לא בטוחים, תפנו. עדיף לפנות לפני כן, להיות מתואמים ולקבל אישור, מאשר אחר כך לקבל איזושהי תוכנית לתיקון ליקויים או הבראה או התראה לפני שלילת אישור ניהול תקין או כל דבר אחר, שאני מניח יוצר הרבה מאוד תחושות קשות בקרב הארגונים ולא תמיד מבינים בכלל מאיפה זה מגיע. אז עדיף לפנות לשאול קודם ואנחנו ניתן את התשובות, ואז כמובן גם כל הטיפול יהיה אחר.